חבר שלי, ידיד שלי, זכרונו לברכה. אחי, ידיד טוב מאוד, היינו בצוהר. עבדנו ברפסודות ביחד. היינו הולכים להרים, מביאים סחורה ביחד. והיה נשוי חדש מאוד מסכים. היה נשוי חדש. כן. שבועיים או חודש ימים סך הכל. כן. יצאנו. אז מה קרה? רקדנו. לא, רגע, הוא היה נשוי. למי הוא היה נשוי? לוורדה. זה סלח וורדה ביחד? סלח וורדה. וורדה. כן, זיכרונם לברכה. שניכם. אני כל הזמן הייתי הולך לה כשנפטרה את סלח וורדה. כן. ובאתי ודברתי כאן וכולם. כן, כל הכבוד. תשאל אותם. אז אתה וסלח הייתם חברים טובים? חברים טובים, איזה שאלה. הוא יחים. הייתי הולך לבקר אותו בבית חולים, זוכרון לברכה, מלעזית. זה המצב שלי. כן. שמתי יד על הראש שלו, ברכתי אותו, אמרתי, בעזרה זה יצא, אתה תצא מזה, היה לו המחרה ארורה הזה. כן. סלטן היה לו, מסכים. כן. סעיר הלך. תגיד, כשהייתם שם, רקדתם, למה רקדתם? היה חורף קשה מאוד, 12 שלג היה. כן. ואז לקחנו דגל ישראל ואמרנו תחיה מדינת ישראל. כמה מדינת ישראל? שברה 7 מדינות ערב. כן. מאיפה היה לכם דגל ישראל? לא דגל ישראל. מדינה לקחנו, ערבית. לקחנו מטבחת. כן. לקחנו מטבחת ומקל אמת. כן. ורקדנו בזה. אז אתם ציירתם את הדגל? לא, לא, לא. זה רק מטפחת ודגל. אותו מטפחת. אותו מטפחת. ואותו קרש באו עד בית המשפט. אמת. זה לא היה דגל ישראל, זה הייתה מטפחת. מטפחת סך הכל. אמרנו, אנחנו קורדים. רוקדים עם המטפחות. כן. זה לא בושה. ככה אמרנו בבית המשפט. אוקיי. כמה שנים היית עם סלח בבית סוהר? 3.5 שנים. מה הוא היה עושה בבית סוהר? בוא אגיד לך, אנחנו עבדנו, אני למשל, היה איזה חדר, אני שמרתי עליה, כל חודש רבע דינר, כל אחד מאה, כל רבע לירה, כן. היה נותן לי. סלח לא עבד, היה עושה, איך אומרים, תיקים? תיקים. ארנקים? ארנקים של חומרי. של חרוזים. של חרוזים, היה מוכר. נעליים? של נעליים. כן. והיה חי, והיה משפחה. למי הוא היה מוכר את הדברים האלה? אנחנו פעם בשנה היה בנו מואג'ה. מה זה מואג'ה? ביקור. ביקור. פעם בחודש היה בא לנו ביקור, כל המשפחות יכולים לבוא. לראות את הבן אדם הזה, פעם בחודש. אז היה מוכר. היה מוכר גם כשם. אז היה מרוויח יותר? מרוויח. יותר פחות, לא חשוב. תגיד, אז הוא התחתן. הוא התחתן. ומיד אסרו אותו. מיד אסרו אותו. אמת. אז איך, מה היה עם ורדה בסוף? ורדה מסכנה נשארה. כן. נשארה, איך שגמר מהבית סוהר, חזר עליה. ואלוהים נתן לילדים, בנים, בנות. ברוך השם. כן. היינו חברים כל הזמן. כן. מבקרים אחד השני. לא היה מצלמות, לא היה שום דבר. היינו אחים. לא סלמנו אחד השני. לא היה כמו... יש לך את ה... טלפון. הטלפון הזה, לא היה האהוב שלי. כן. איפה? הלוואי היה. עכשיו היינו...